אני לא צריך לראות כדי להאמין. אני מרגיש את הקדוש ברוך הוא. עדי שאני מתפלל, אני מרגיש אותו. כך גדלתי להרגיש. בגוף שלי יש מציאות השם. אין לי צורך לראות. ברוך השם, יש לנו את התורה הקדושה. דרך התורה אנחנו רואים, מרגישים את הקדוש ברוך הוא. לא ראינו יהודי שעשה מצווה והתחרט למה עשה אותה. אבל ראינו יהודים שעשו עבירות והתחרטו למה עשו אותה. שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא 3 פעמים ביום, רוצים לאכול, עושים ברכה, רוצים לשתות, עושים ברכה, לובשים בגד חדש, עושים ברכה, נוסעים במטוס, יש תפילת הדרך. ככה גדלנו, וככה אנחנו חיים את החיים שלנו ביהדות, מאמינים, למתפללים לבורא עולם. על מי נשענים? על בורא עולם. מאז יציאת מצרים יצאנו עם האמונה בקדוש ברוך הוא, ותמיד רבותיי, עובדים את השם בשמחה.